ברשות מרנן ורבנן, לא אפשר ביד השם. ברשות מרנן ורבנן, הרבנים הגאונים, שליטה, כולם אהובים, כולם ברוכים, הגאון הגדול רבי משה אבו, הגאון רבי אברהם מלכה, הגאון רבי משה חיוני, הגאון רבי דוד בנינו, הגאון הרב, הרבנים, אני שוכח, שיהיו בריאים, כולם ברוכים לשם. וכל הקהל הקדוש שלומדים איתנו כל שבוע ביחד, תשאו ברחם את השם. אנחנו נקרא את סוף פרק שישי של מסילת ישרים. בזה הסיום. יש בדפים, כן. איזה מתחיל? כן. והנה. והנה מה שעוזר להשגת המידה הזאת וההתמודדות והפרישה הרבה. ריבוי החברה וריבוי השחוק מרחיק את האדם מעבודת השם ברוך הוא. זה עושה קלות ראש. שזה אני תמיד אגיד להזהיר, כשהולכים לפעמים לאיזה תוכניות והולכים משפחות, צריך זהירות כפולה ומכופלת. שלא יקלות ראש, שהגברים יהיו לבד והנשים לבד. הרבה אסונות קרו ממפגשים כאלה, סוף שבוע או דברים כאלה, לפעמים יש קלות ראש. בפירוש אמרו רבותינו, שחוק וקלות ראש מרגילים את האדם לערבה. כשיש קלות ראש, הראש לא עובד, נכון. הראש לא פועל. ואז לפעמים דברים אחרים מתגברים על האדם בקלות. אז אומר מה שעוזר, כי פה מדובר בשער הקדושה, מה שעוזר לקנות הקדושה היא הבדידות, ההתבודדות. אני פעם שאלתי בצעירותי לאחד מגדולי חסידי ברסלב, שהיה אדם גדול עליו השלום, אמרתי לו ש... שהרב נחמן אומר כך וכך, וגם במסילת ישרים מדבר שההתבודדות, אמנם זה סוג אחר, היום מפרשים התבודדות, חושבים זה ללכת ליער ולצעוק. טוב, כל אחד עושה, אבל התבודדות, גם הרב נחמן אומר שאדם יכול לעמוד בין אלפי רבבות של בני אדם ולהתבודד. התבודדות זה לא דווקא... גם מרן החידה, איתן, בכבוד, גם מרן החידה עליו השלום אומר בד קודש, בד בלשון התבודדות. כלומר, הבד, ההתבודדות מביאה קדושה, והנה, יכול להיות שהוא גם לקח מכאן, שאומר שההתבודדות והפרישה הרבה, לפרוש, מדברים של מיקד של היצנים, מיקד של יושבי קרנות, יפרוש מהם. כדי שבהיעדר המטרידים תוכל נפשו להתגבר יותר ולהידבק בורה. כשאדם פרוש, אז יותר קל להתקדש. משה רבנו, כתוב, משה היה רועה צאן יתרו חותנו, אחר המדבר, 40 שנה היה רועה. אומר הזוהר הקדוש שבאותם שנים היה רועה הולך אחר המדבר, פורש מבני אדם ומתבודד עם חונו. זה סוג של התבודדות, שזה כל הקדושים היו רועי צאן, משה רבנו, דוד המלך, בעקיבא, כולם היו רועי צאן, היו הולכים עם הצאן, עושים מלאכתם, יעקב אבינו, כולם. והיו מתבודדים ומייחדים ייחודים, מצרפים צירופים, מכוונים כוונות.
של ייחוד האל יתברך. מפסידי המידה הם, מה מפסיד את המידה של החסידות? חסרון הידיעות האמיתיות, ורוב החברה הם בני אדם. דבר ראשון זה החיסרון של הידיעות האמיתיות. כמו בדורנו, חושבים שמי שלובש לבוש משונה, ומי שעושה איזה תנועות או איזה דיבורים, הוא מראה עצמו שהוא בקי ויודע, חושבים זה נקרא גדלות. יש היום כל מיני תופעות, וקוראים לזה אחד, לפעמים לוקחים שם של מקובלים, של אדמו"רים, של פוסקים, כל מיני תופעות מוזרות ומשונות. לא צריך להתפעל. חסידות וקדושה זה לא להיות משונים. אדם צריך להתרגל, להתנהג רגיל ולעבוד את השם בדרך נכונה, להיות רציני בתלמודו, רציני בתפילתו. גם לא צריך להיות, זה לא להיות עצוב. עצבות היא דבר רע מאוד, הורס את עבודת השם. אלא להיות בשמחה. הפירוש כותב האריז"ל, כבר הרמב״ם כתב, שאם אדם עושה את כל המצוות, אבל לא בשמחה, הוא לא מגיע לשלמות. השלמות היא תלויה בשמחה. דווקא בשמחה תלויה השלמות. צריך אדם להיות שמח בשמחה, אבל שמחה זה לא הוללות, והתמודדות זה לא עצמות. את שני אלה צריך לזכור. שמחה זה לא הוללות, זה לא ליצנות, זה לא הפקרות, והתמודדות זה לא עצמות, זה לא דיכאון. שני הדברים רעים. צריך שמחה אמיתית, אנוכי אשמח בשם. תגל נפשי באלוקיי. שמח שאנחנו עובדים השם. אם אדם הוא בעל, יתמול כל תפילה, כל ברכה צריך להיות שמח. אנחנו הקטנים, פחות מנמלים, מה אנחנו? אנחנו יכולים, יש לנו רשות לומר ברוך אתה השם. אחד פעם אמר לי, מה יש אם אני אומר ברכה נוספת, ברכה, למה זה ברכה לבטלה, זה אסור. לפי הרמב״ם, כשאדם אומר ברכה של הצריכה, יש איסור דאורייתא. לא תישא את שם השם אלוקיך על השם. אמר לי, למה, מה יש? מה אמרתי, קללה? אמרתי, ברוך אתה השם. עכשיו אני לא אוכל. אני רק עומד, ברוך אתה השם, בורא פרי האדמה, ברוך אתה השם, בורא פרי העץ, ברוך אתה השם, על הארץ, על המזון. מה רע בזה? אמרתי לו, אם אתה חושב שהקדוש ברוך הוא חס ושלום, אתה משחק איתו, אתה שותף שלו, אתה שכן שלו, ואתה מתנהל, טוב, אתה צודק, מה רע בזה? אנחנו יכולים לפתוח פה ולומר ברוך אתה השם. אי אפשר, זה בושה וחרפה. חילול עדיי וחזו. אדם יכול לומר ברוך אתה השם. אלא השם קבע בתורתו שצריך לברך. וכך קבעו הפוסקים, אז אנחנו מברכים. אבל כשלא צריך, ואדם מברך, אז הוא עובר על לא תישא את שם השם אלוהיך השם. מה הפשט? אתה נושא שם השם לשם, כשאתה לא חייב, זה לשם. עובר על העבירה דאורייתא. והראיה הכי גדולה, לפני שמתחילים העמידה, מתחילים בפסוק. השם שפתיי תפתח. אני לא יכול לפתוח את הפה, אתה תפתח לי את השפתיים. ופי יגיד, אחרי שאתה פותח לי את השפתיים, אז הפה שלי יכול לומר תהילתך, איזה משהו מהתהילה. אבל אדם לא יכול סתם לבוא ולומר, השם השם, אדם לא יכול סתם ול... כי החומריות מוצא את מינו ונעור ומתחזק. חומריות, כשעם הרבה חברה, אז מין במינו וזה מתחזק. ונשארת הנפש לחודה בו, ולא תצא ממעשרה. אך בהיפרדו מהם, והישארו לבד, ויכין עצמו אל השראת קדושתו, הנה בדרך שרוצה ללך, בה יוליכו.
כשהוא פורש, הוא מתבונן, צריך תמיד שיהיה לו זמן של התבודדות והתבוננות. לפעמים, התבודדות, יושב בביתו, לומד, קח לו רבע שעה, קח לו 20 דקות, להתבונן איך עבר היום, איך אני יכול לעבוד את השם יותר טוב, גם לפני השינה, אחרי שקרא קריאת שמע, לא ילך וישן, יחשוב איך היה היום, מה אני יכול, יש לו איזה בעיה, יתפלל, כל בעיה אנחנו מחפשים פתרונות, לפני כל חיפוש, בין אם זה בעיה רפואית, בין אם זה בעיה כלכלית, בין אם זה בעיה של חינוך, לפני כל פתרון שאתה מחפש, תקדים תפילה לשם. פלל לשם כי רק הוא. אחר כך יש עניין להשתדל כי התורה אמרה שצריך להשתדל. כמו שאמרה ורפו ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. אם השם לא נתן רשות היה אסור ללכת, רק להתפלל. אבל עכשיו שניתנה רשות, חייבים ללכת. אבל לפני שתלך, תתפלל כדי שיקבע בלבך. שאתה לא בוטח באף אחד, רק בשם. צריך כסף. השם הוא הזן, הוא המפרנס, הוא המחלקל. תתפלל קודם. בכל דבר, גם על התפילה צריך תפילה. שנוכל להתפלל טוב. גם על התפילה. צריך תפילה לשם, תעזור לי ריבון השעולם. זה הפסוק הזה, השם שפת התפילה. ונשארת הנפש לחודה בו ולא תצא ממעשה. אך בהיפרדו מהם, מרוב החברים והליצנים, וישארו לבד ויכין עצמו אל השראת קדושתו. הנה בדרך שרוצה להלך בה יולכו, זאת אומרת שהשם עוזר לו להשיג את זה, ובעזר האלוקי אשר יותן לו, תתגבר נפשו בו ותנצח את הגופניות. על ידי העזרה, סייעתא דשמיא, הנפש מתחזקת, ואז גוברת על הגשמות. כי אנחנו כולנו יודעים שהמלחמה הזאת היא המלחמה הגדולה. מיום שאדם נולד, הגוף אומר אני כאן, אני השולט. והנפש, אנחנו לא מכירים אותה, לא מרגישים אותה, לא משיגים אותה. היא חזקה, היא גבוהה יותר מן המלאכים, הנשמה שלנו. ככה הארי אומר. אבל אנחנו לא מרגישים, לא מתחשבים בה. אבל צריך לדעת שזו מלחמה. כשאנחנו עושים מצווה, הגוף צועק. אומר, מה פתאום? אתה עייף. תנוח, תרחם על עצמך. לך תאכל, לך תעשה. כל מה שאדם רוצה לעשות, הגוף. אז יש, בהיות והגוף הוא דומיננטי, מה שאומרים היום בעברית. זאת אומרת, הוא יותר רואים אותו, שומעים אותו. אז הוא הרבה פעמים נצח. אבל אם אדם מגביר את ההתבודדות עם השם, ההתייחדות איתו, הדבקות בו, אז הנפש מקבלת חיזוק. ואז יותר קל לה לגבור על הגוף. ותדבק בקדושתו יתברך, ותושלם בו, ומשם יעלה למעלה גבוהה יותר. והוא הרוח הקודש. על ידי זה יכול להגיע גם לרוח הקודש. היום יש הרבה אנשים אומרים עליהם, יש להם רוח הקודש. לא היה ולא נברא בדורות שלנו. יש לפעמים אצל גדולי הצדיקים, וראינו בעינינו, אנשים מיוחדים. אדם לא יקרא צדיק אם הוא לא עמל ונותן את כל כוחותיו על התורה, לעולם לא יצדיק. יכול להיות, עושה מצוות. יכול להיות נראה צדיק, אבל לא מעבר לזה. אחד שלא ממית עצמו על התורה, בעמל ובהגיעה לעולם. גם מי שממית לו, כל אחד זוכה לה. לפעמים אני ראיתי בעיניי אנשים מיוחדים שהיה אצלם, אבל זה לא בדבר קבוע, יש כאלה היום. כל מי שבא עושים טוב ואומר לו, אתה ככה, אתה ככה, יודע הכל. זה מראה שהוא שקרן ומחזב ורשע גם הוא. אין דברים כאלה, אפילו מימי הנביא. רק אצל גדולי עולם אמיתיים, לפעמים השם שם בפיהם עצה נכונה. והדברים יש להם סייעתא דשמיא, אבל לא מעבר לזה. אין לנו רוח הקודש במובן
מה שהרב מתכוון, אפילו הרב שהיה לו מלאך דובר, והוא מתכוון שהוא זוכה לסייעתא דשמיא גדולה, שהרוח שלו גוברת על הגוף שלו, שכבר תגיע השכלתו להיות למעלה מחוק האנושי. כבר השכלה, לא מה שאומרים היום, פה השכלה של התורה, השכלה של האלקות, להבין באלקות. כבר הסברתי כמה פעמים מה שכתוב אצל משה רבנו, ותחסרהו מעט מאלוקים. בילדותי הייתי חושב כאילו חסר לו קצת להגיע להיות כמו אלוקים. זה מחשבה של תינוק שוטה. זה לא, חס ושלום, שייך על אדם לומר, אלא הכוונה היא, ותחסרהו מעט מאלוקים, חסר לו קצת להשלים את הידיעה האלוקית, את ההשגה שלו באלוקות. אפילו משה לא הגיע לשלימות בהבנת האלוקות. אבל חס ושלום, זה שייך אדם ומלאך, וכל נברא, שייך ידמות אלוקות. רק יש לנו, השם נתן לנו כוחות, ואנחנו יכולים להבין אותו. לא רואים, לא מרגישים, לא, אבל להבין בהבנה, זה גם צריך סייעתא דשמיא מיוחדת. ותחסרהו מעט מאלוקים. שכבר ימסה בידו מפתח שתחיית המתים, כמו שנאמר, שנמסר אליהו ולאלישע, שהוא מה שמורה אל עוצם ההתדבקות, בו יתברך, שביות הוא יתברך שמו, מקור החיים הנותן חיים לכל חי. וכמאמרם זכרם ברכה, שלושה מפתחות לא נמסרו ביד שליח. תחיית המתים בלידה וגשמים. הנה ידבק בו יתברך דבקות גמור, יוכל למשוך ממנו יתברך אפילו משך החיים עצמם. שהוא מה שמתייחס לו, בפרט יותר מן הכל. וכמו שכתבתי, והוא מה שסיים הברייתא, וקדושה מביאה לידי רוח הקודש. הברייתא של בפנחס בן יאיר, שעליה שבנה את הסולם, זריזות, זהירות, כל הדברים, כל המידות, כל הפרקים, המסיע הישרים בנו על הסולם הזה. בסוף, בסוף אומר, והקדושה, מביאה אל רוח הקודש. ורוח הקודש מביא לתחיית המתים. מה הפשעת? שנמסרים לו המפתחות של תחיית המתים. ואתה קורא נעים, ידעתי שכמוני תדע אשר לא קיליתי בספרי זה כל חוקי החסידות. אומר, גם אני בספרי זה, תודה רבה, תבורך בעליון, גם בספרי זה, פסילת ישרים, שהוא ספר הספרים של כל המוסרים, וכולל את כולם, לא אני אומר את זה, ולא אמרו את זה הגדולים, בסייס סלנטר אמר את זה. הגאון מווילנה היה לומד בו בקביעות. זה דברים שאי אפשר לתאר. אז הוא אומר, גם אתה יודע שלא קיליתי להסביר את כל עניין החסידות. ולא אמרתי כל מה שיש לומר בעניין זה, כי אין לדבר סוף. ואין להתבונן תכלית. להתבוננות אין תכלית, זה לא נגמר, צריך עוד ועוד. הוא רק אמר את העיקרים, ואידך זיל גמור. צריך להמשיך אדם מדעתו. אבל אמרתי קצת מכל פרט שבפרטי הברייתא, אשר עליה יסדתי חיבורי זה. והוא מה שיכול להיות ההתחלה וראשית להרחיב העיון בעניינים ההם, כיוון שנגלה דרכם ונפתח אורחם לעינינו ללכת בם בדרך מישור. אחרי שגילה לנו את השערים ואת הנתיבים, אדם צריך להמשיך. להתבונן ולהתבונן ולהתבונן בדברים, לחזור ולקרוא. אפשר כל שורה. אם הגאון מבינה, אמרו, יש פעם הייתי גרסה שלומד אותו כולו כל יום. אבל לימוד בעיון הגיע לפרק י' א', ואמר שאין בו אות יתרה ולא אות חסר. כמו ספר תורה, זה משהו נורא, ספר הזה.
לעין ולחדבר מדרך מישור, ועל כל כיוצא בזה נאמר, ישמע חכם ויוסף לקח, ונבון תחבולות יקנה. והבא להיטהר מסייעים אותו, כי אדוני ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה, להישיר איש איש את דרכו לפני בורו. וזה פשוט, כי כל אדם לפי האומנות שבידו והעסק אשר הוא עוסק, כך צריך לו הישרה והדרכה. בכל דבר צריך ישרות, צריך הדרכה, צריך לימוד. אפילו אדם רוצה ללמוד לבשל, צריך לימוד, צריך הדרכה. אדם רוצה להיות ספר, צריך הדרכה, רוצה להיות חיית. אם אדם עומד על יד חיית, בשעה שהוא גוזר את הבד לגזרים, פעם היום לא, היום קונים, פעם היינו קונים בבד, ובאים לחיית נותנים לו, הבד עלה כך וכך, וכסף לא היה, ופתאום אתה רואה חיית גוזר מכאן, כל מה ששילמתי עכשיו הלך, עשה ממנו לגוזר ים סוף לגזרים, לא נשאר עבר על עבר. הוא למד, הוא יודע לגזור, אחר כך הוא יודע לחבר, ויצא הבגד הזה. זה צריך ללמוד. אז קל וחומר במוסר, צריך ללמוד ולהתבונן כל הזמן. כי דרך החסידות הראוי למי שתורתו אומנותו, אינו דרך החסידות הראוי למי שצריך להזכיר עצמו למלכת חברו. ולא זה וזה דרך החסידות הראוי למי שעוסק בסחורתו. כל אחד לפי מידתו, מידת החסידות. אחד שהוא פרוש לגמרי מכל מלאכה, הוא פנוי רק לתורה, זה דרגות גבוהות. ואחד שצריך אז פרנסה, אז יש לו דרך החסידות. יש הדרכה לכל אחד. וכן כל שאר הפרטים אשר בעסקי האדם בעולם. כי כל אחד ואחד לפי משהו, ראויים לו דרכי החסידות המיוחדים לו, לאותו, למצב שלו, למה שהוא עוסק. לא לפי שהחסידות משתנה, החסידות לא משתנה, זה אותה חסידות. כי הנה היא שווה לכל נפש ודאי. אין הבדל, הועיל בעינינו אלא לעשות מה שיש נחת רוח ליוצרו בו. אז זה ודאי שווה. אבל הועיל והנושאים משתנים, אי אפשר שלא ישתנו האמצעים המגיעים אותם אל התכלית. אחד שהוא צריך לעבוד, אז יכול להיות חסידות בדרך עבודתו, ומוצא זמן ללמוד, ומוצא זמן לתפילה כראוי. אז הדרך היא שונה כדי להגיע חסידות. אחד שהוא סוחר, אחד שהוא מפליג בימים, כל אחד לפי דרכו צריך למצוא. פה הרב כתב את הכללים, ואדם צריך למצוא לעצמו את הדרך. הוא כבר יכול להיות חסיד גמור, איש שמפני צורכו בעל מלאכה פחות. יכול להיות אדם, רבותינו אמרו חנוך תופר נעליים היה. והוא היה חסיד של אותו הדור, אותם דורות. רבינו חיים בן עטר, קדוש השם, שכל העולם יודעים קדושתו. עליו השלום, הוא היה רוקם נעלי נשים, מזה מתפרנס, מעבודת יד. היו עושים נעליים לנשים ורוקמים אותם בחוטים מוזהבים ומוכספים, ולפעמים לעשירים או למלאכים היו עושים בחוטי זהב. הוא היה אומן הכי גדול בזה. אבל היה עושה מה שצריך לפרנסתו, לא עבר יותר מדי. יכל להרוויח, להתעשר, לא שם ליבו אל העושר. הוא כבר יכול להיות חסיד גמור, איש שמפני צורכו הוא בעל מלאכה פחותה, אבל הוא חסיד, זה לא סותר. כמו מי שאשר לא יפסוק מפיו הלימוד. ויכול אדם להיות שהוא לומד ולא חסיד. הוא אוהב ללמוד ולומד, אבל הוא לא חסיד, הוא מתנהג בחסידות האמיתית. ויכול לקרות חסיד, והוא רחוק מחסידות גם כן. וכתוב, כל פעל השם למענהו. כל מה שהשם פעל, זה בשבילו. כמו כל מה שנברא בעולם לא נברא, אלא לכבודו. אני זוכר, כי היום הזה, הייתי לומד אז,
עם רבי שמעון טימסטית, זכר צדיק קדוש לברכה, גאון וחסיד אמיתי עליו השלום, מתמיד, מגדולי המתמידים שהיו בדור, היה צדיק. וזיכה אותי השם ללמוד איתו למעלה משלוש שנים רצופות, כבר יום ביומו, שעות קבועות בלי אין פרץ ונצא. ואז באותו זמן, היה קצת אחרי מלחמת ששת הימים, אז הוא החלט לעשות טלוויזיה בארץ. אני אמרתי לו, רבי שמעון, עכשיו שהם עושים טלוויזיה, הרי זה שחיתות, זה גלגול, אז עוד לא ידענו שטלוויזיה היא רק נמלה קטנה, היא גדולה, ענקית, אבל היא נמלה קטנה, והטלפונים הקטנים האלה הם אבי אבות התורה, יש בהם יותר גרוע מהכל. וטלוויזיה היו מתביישים אנשים שיש להם מרת שמיים לשים בבית. זה היה בולט. אז, אבל זה, כל אחד, איש חרבו על ערך, הוא שם אותו בכיסו, ויכול לחס ושלום. אז אמרתי לו, עכשיו עושים טלוויזיה, כתו כל מה שברא השם בעולמו, לא ברא ולכבודו. הטלוויזיה הזאת, איזה תועלת יש בה, רק שחיתות. אמר לי, לא, אתה טועה. אמר לי, מחר יבוא משיח בעזרת השם. צריך ללמד תורה לכל העם. יאסוף את כולם, צריכים לעסוק באכילה, בצורכי הבית. לא יכולים כל יום לנסוע עד ירושלים למשיח, או שהוא כל יום יבוא לכולם. אבל בשביל זה השם עשה טלוויזיה, אז הוא יבא. שום דבר, רק שיעורים, הוא יעמיד ויגיד דברי תורה ודברי קדושה והנהגה לכל העם. ואז באמת תהיה הטלוויזיה הקודש, השם ברא לכבודו. הנה למשל, היום כתבתי, היום השלמתי איזו הסכמה לספר חשוב ביותר. השם ברא דפוס בעולם, נכון? לפני למעלה מ-500 שנה יצא הדפוס. התחלה של הדפוס הייתה באיטליה. ואני למשל ראיתי פעם את החומש הראשון שנתפס בעולם. ויש ספרים שהדפיסו. עם הזמן, זה חיזה רק אנחנו מדפיסים, הגויים מדפיסים. כמה מדפיסים היום אין טון? אני חושב כל יום יש לפחות טונה או טונה וחצי של עיתון שנתפסת יום ביומו. כי כמה בארץ, כמה עיתונים יש? אולי 30, אולי 40, כל יום נתפס, כל יום. וזה מדפיסים כמה מכל אחד. יש של 1,000, יש של 20,000, יש של 100,000. אז כמה בעולם? אמרתי 100 טון, זה צחוק, זה כל יום. וזה חוץ מהספרים. ואיזה ספרים? רובם של הבל וריק. ולא רק של הבל וריק, גם של הרבה שחיתות והרבה רעות. יש אפילו ספר שמישהו חיבר שמלמד האדם איך להתאבד. איפה יגיעו השגעונות? אין גבול. עד כדי הבא בנו, יכול להיות שיש לו הסכמות מאיזה אנשים. כן, לא חלילה מאחר. השם יצילנו. אז הדפוס, בכי הדפוס נולד באמת בשבילם, בשביל כל העיתונים. הדפוס נולד כדי להדפיס מסילת ישרים. הדפוס נולד להדפיס ש"ס ופוסקים, חומש ונביא. אבל היות והעולם הזה עולם העשייה והסתרה אחריו והקליפה שולטים בו, אם השם ימנע ויגיד רק לזה הם לא ייתנו, ילחמו והשם נתן להם כוח בעולם הזה. כי כך רצונו, שיהיה מתוך בחיר הזה עמוק, לא ניכנס עכשיו לזה. אבל ברוך השם דברים, כמעט כל יום נתפסים ספרים חדשים. יש ספרים שהם מאוד מאוד ראשונים שלא נתפסו, עכשיו נתפסים. יש ספרים שנתפסו ונעלמו, עכשיו מחדשים. יש למשל התלמודים החדשים, עושים עם ראשונים, עושים פסוקים במקום, מקרב הרבה, התורים החדשים, השוערוך, דברים נפלאים שמדפיסים. ויש גם ספרים של ימים אלו, יש ביניהם ספרים, שהם מיוחדים מאוד.
וברוך השם, בשביל זה נברא הדפוס. רק משתמשים בו הסדרה אחרה למה שרוצים. אבל כל מה שברא השם זה לעבוד אותו. כל פעל השם למענהו. ואומר, בכל דרכך דעהו, והוא ישר הודך. רבותיי, שימו לב לפסוק הזה. הפסוק צריך להיות תמיד בפינו. בכל דרכך דעהו, והוא ישר הודך. בכל דרכך. מה זה בכל דרכך? לא רק שאתה לומד, לא רק שאתה מתפלל, לא רק שאתה מברך, לא רק שאתה בבית כנסת, לא רק שאתה בבית, אפילו תהיה איפה שתהיה, בכל דרכך דעהו. צריך לדעת שזה לכבודו. מה שאנחנו עושים, צריך שיהיה לכבודו בסופו של דבר. אז איך אפשר? זה למעלה מכוח האנוש. אבל והוא, כשאתה שם אותו מול עיניך, ואתה יודע אותו ומכוון, משתדל לכוון, הוא ישר רוחותיך, הוא מנחה אותך. בלי עשייתא דשמיא, בלי ההנחיה שלו, בלי האישור שלו, לא יהיה לנו כלום. וזה מה שאמר דוד המלך. הורני השם דרכך, אהלך ועמיתך. הרי יש דרך השם בתורה. הוא אומר לו, אני לא יכול לבד, כי כל אחד הדרך שלא נראית לו אמת. פעמים שקר הכי גדול, אומרים זה אמת. מה אומרים אלה אנשי התועבות? אומרים שאלה שמתנגדים להם הם חשוכים, אנחנו חשוכים. ומה שכתוב בתורה זה לא ככה. אמרתי להם כמה פעמים גם לגדולים מהם, אתם תביאו איזה מחק גדול ותתחילו למחוק. מהתורה, פסוקים, אתם אומרים למה אני אומר? אני אומר מה שכתוב בתורה. אתם רוצים שנמחוק? כתבתי לו, אז זה היועצים שכתבו נגדי. אמרתי לו, אולי אתם חושבים שרב צריך לומר מה שכתוב בקוראן ובברית החדשה. מה? אני התמניתי רב כדי לומר מה שכתוב בתורה, אני אומר מה שכתוב. לא הוספתי ולא הפחדתי. להפך, לא אמרתי כמה דברים כדי שלא יתפרש כפי שהם חושבים. אבל מה הם אומרים? אומרים שהם צודקים, בטח, הם נאורים, הם חכמים. חכם בעיניו, תקווה לכסיל ממנו, זה הכי גרוע, יותר טוב, הכסיל יותר טוב. הוא התברך שמו ברחמה, מפקח עינינו בתורתו. אנחנו רבותיי מסיימים, אבל לא מסיימים. זה פעם שלישית שאנחנו מסיימים שלוש שנים ביחד. ואני אומר לכם, לא לסיים, לחזור ולחזור, זה לא רק מה שלומדים. אני כמעט מנערותי ומילדותי הייתי לומד בו. והייתי לומד עם הבני ישיבה, והייתי חוזר. ותמיד הכל חדש. ותמיד לא מגיעים לחקר, אין מי שיכול להגיע לעומק האמיתי של הרב הזה. זה הכל דברי אלוהים חיים ממש. רק אני אומר את המילים שהסיום, ומיד נתחיל קצת מההתחלה. הוא יתברך שמו ברחמיו. יפקח, זו תפילה רבותיי. תגידו כל אחד בלחש. הוא יתברך שמו ברחמיו. יפקח עינינו בתורתו. ויורנו דרכיו. ויוליכנו באורחותיו. ונזכה לתת כבוד לשמו ולעשות נחת רוח לפניו. יהי כבוד אדוני לעולם, שמח אדוני במעשיו, שמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו במלכם. אמן, אמן, אמן. הקדמת הרב המחבר, אמר המחבר, החיבור הזה לא חיברתי. ללמד בני אדם את אשר לא ידעו, אלא להזכירם את הידוע להם כבר, ומפורסם אצלם פרסום גדול. כי לא תמצא ברוב דבריי אלה, אלא דברים שרוב בני אדם יודעים אותם, ולא מסתפקים בהם כלל, אלא שכפי רוב פרסומם, וכנגד מה שעמיתם גלויה, עמיתתם גלויה על הכל, ככה העלם, מהם מצוי מאוד והשכחה רבה. על כן אין התועלת הנלקט מזה הספר יוצא מן הקריאה בו פעם אחת
כי כבר אפשר שלא ימצא הקורא בשכלו חידושים אחר קריאתו שלא היו בו לפני קריאתו אלא מעט. אבל התועלת יצא מן החזרה עליו וההתמדה, כי יזכרו לו הדברים האלה הנשכחים מבני אדם בטבע, וישים אל ליבו חובתו אשר הוא מתעלם ממנה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אנחנו בהתייעצות שהתייעצנו עם חלק מהחכמים, אמרנו אחרי שלוש פעמים, פעם עשינו הפסקה, אחרי פעמיים עשינו הפסקה ולמדנו את חובת הלבבות, שער אחד, שער הביטחון, ועכשיו אמרנו נלמד את דברי קדוש השם, רבנו משה קורדובירו. רבנו משה בספרו, יש לו הרבה ספרים, יש לו אור יקר על הזוהר הקדוש, שעשה רק רכים ענקים. הוא היה בהתחלה, האריזל למד אצלו קצת, ושניהם גדולי הקבלה בעולם. רבי משה קורדובירו היה תלמידו של הבית יוסף, בפשט. והוא נפטר צעיר בימיו של רבו, רבי יוסף. וכשהבא הבית יוסף להספיד, אמר, רק כאן נתמן ארון האלוקים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. והאריז"ל אמר עליו, כי יהיה באיש חטא משפט מוות והומת, ותלית אותו על עץ. בכבוד, בכבוד, יש פה מקום. בכבוד. וכי יהיה באיש חטא, הסביר הארי, כשיהיה באדם חטא, חטא פירושו חיסרון. חטא זה חיסרון. כי יהיה באיש חטא משפט מוות, מסביר הארי, חסר לו משפט מוות. אין מיתה בלא חטא. אבל אם אדם אין לו חטא, אז איך מת? אומר הארי, כי באיש, באיש הזה, רבי משה קורדובירו, חטא משפט מוות, חסר לו משפט. לא עשה, זאת אומרת, הוא מעיד עליו שלא טעם טעם חטא מעולם. והוא מת, רואים שהוא מת, ותלית אותו על עץ, תתלית מיטתו על העץ הדעת של אדם הראשון, כי נגזרה מיטה על אדם. אז שתי העדויות של מרן ושל הארי נאמרו על האדם הגדול בענקים, רבי משה. ספר תומר דבורה אולי הוא הקטן שבכל ספריו. והפשוט שבכל ספריו, אבל הפשוט הזה כבר אמרנו על קצינת שערים שהוא נראה פשוט, אמרתי אני רעיון שזה כמו החומש. הרי כל המשניות והגמרות והראשונים והאחרונים, כל מה שנכתב זה הכל שייך לחומש, כלול בחומש, הכל בא לפרש את החומש. אם חס ושלום איזה חידוש או איזה פסק או איזה גמרה או איזה פירוש שראשוני לא נכנס לחומש, אז זה חוץ מהתורה. אז זה לא שייך לתורה, זה לא תורה. החומש הוא הכל. והחומש עצמו, לומדים אותו גם ילדים כיתה ב' וג' ומבינים אותו. ואם ילמד אותו גאון הגאונים שבעולם, לא יגמור להבין. אני סיפרתי שמרן הרב עובדיה עליו השלום, אני לא צריך לספר לכם בגדולתו שלא היה, לא הניח כמו. כשהיה קורא את המגילה, היה לי כמה פעמים בשנים אחת שבאתי לשמוע את הקריאה שלו. והרגשתי ממש שכשהוא קורא, עובר בראש שלו, מה שאמרו על זה בגמרא ובראשונים ובזוהר הקדוש. הרגשתי כל בהרגשה ברורה,
אז פעם אמרתי את זה, אמרתי לחתנו הגדול, הרב בר שלום, היינו ביחד עובדים בבית הדין. אמרתי לו, בעזרה, כשאני שומע חמיך קורא כך וכך, אמר לי, כיוונת לאמת? אמרתי לו, למה? הוא אמר, הוא אמר לי כך. חמיב אמר לו פעם, אבל כשהוא קורא, עולים לפניו, כל הגמרות על זה, כל המדרשים, כל... כי הוא היה יודע הכל, למפורט עושה מה שלא היה דוגמה. אז אדם לומד חומה שיכול לראות אין גבול ואין קץ, אבל גם יכול לקרוא פשוט, אותו דבר המסילה תשארי. אפשר לקרוא אותו פשוט, ויש בו כל משית, כל הנהגת השם וכל המוסרים. עכשיו נקרא, יש לנו קצת זמן לקרוא. כמה זמן יש לנו? 5 דקות. ככה אתה מתכוון? 10. פרק ראשון. סליחה. איפה יהודה? פרק ראשון, רבותיי, זה סוג אחר, אבל הכל זה תורה, אבל זה דיברה במשהו, גם הספר הזה הייתי גם כן, בצעירותי הייתי לומד בו הרבה, לא יודע משום מה, הייתי נקשר בו הרבה, הדברים שלו הם מתוקים מדבש ונופת צופים. פרק ראשון, האדם ראוי שיתדמה לקונו, לא פחות ולא יותר. הוא אמר דבר פשוט, אדם ראוי שיתדמה לקונו. אפילו להבין את זה, אם נשב על לוי חי גבר, שנין אלפין, אם נחיה 2000 שנה, לא נבין את המשפט הזה. האדם ראוי שיתדמה לקונו. ואז יהיה בסוד הצורה העליונה. השם ברא את האדם בצלמו כדמותו, ואומר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותם. הצורה העליונה, יש הבדל, הצורה זה הפנימיות. יש דמות של הגוף, הגוף שלנו, אתם שומעים רבותיי, הגוף שלנו הוא בנוי על פי מה שהשם צמצם את העולם. והוציא אדם הקדמון, ומשם נוצרו האינסוף ועולם האצילות, כל הפרצופים, עתיק ועריך, ואבא ואמא, וישראל סבא ותבונה, וזעיר ונוקבה, ויעקב ורחל, כל הפרצופים, 10 פרצופים. הכל הולך בדרך כלל בצורת אדם. איש בעיגולים, שכל עיגול, נאמר ספירות, שעיגול הראשון זה כתר, העיגול השני חוכמה, העיגול השלישי בינה, והרביעי דעת עיגולים, זה נקרא. אותו השפע יורד בעיגולים, אבל מה שרוב מה שלומדים בדברי הארי זה ביושר. ביושר אז ישר כמו אדם. חס ושלום אין ציור ואין דמות, אין לו גוף ולא דמות הגוף. רק המבנה של ההשפעה, כאילו יש ראש, ואז יש שם כתר חוכמה ובינה, ואחר כך יש עיניים ואוזניים ואב ופה, ומשם יוצאים. האורות עוברים מכלי לכלי, אין כלי, כאור רוחני, מפרצוף לפרצוף עוברים, כי אם אנשים ייתן לנו את האור שלו באופן ישיר, אי אפשר להתקיים, אף אחד לא יכול לקבל, לא שייך. אז השם ברא, בריאה מיוחדת של 10 ספירות, ו10, יש בהם 10, ו10 מיליונים ומיליארדים, אין סוף. וזה עובר ועובר ועובר עד שמגיע אליהם. למה? מעולם לעולם, זה אי אפשר לתאר. למה כל זה? למשל, אדם הביאו לו כוס תה חם. הוא לא יכול, אז מה עושה? מוזיג אותו בכוס אחר. רואה? עוד חם, מוזיג עוד פעם בכוס אחר. וכן על זה הדרך. האדם, על ידי המזיגות האלה, הוא ממעט את החום שלו. או לפעמים רוצים לסנן, גם כן, בשביל יהיה נקי, שופכים מכוס לכוס. גם כן השם נותן מכלי כלי שיגיע אלינו בכמות יותר מועטת, יותר מצומצמת, שנוכל לקבל את זה. זה העניין. אם לא נוכל לקבל. אז בזה אנחנו צריכים להידמות.
אבל אומר הרב, צריך שידמה גם בצורה העליונה, גם במחשבה, בקדושה, בכל הדברים. הוא יסביר לה, צלם ודמות. צלם ודמות, צלם זה הפנימי, ודמות זה יותר דמות כאילו גוף, אבל אין לו גוף, אלא לנו יש צלם ודמות. יש לנו גוף ויש לנו נשמה בפנים. שאילו ידומה בגופו ולא בפעולות, הרי הוא מחזיב הצורה. אם הוא ידמה לשם רק בגוף, הצורה שלנו, זה אפשר לומר, הנה כתר כאן בראש, הנה חוכמה פה, הנה בינה פה, אפשר. אומר, זה מחזיב את הצורה, זה שקר חיזר. צריך שהצורה, הכוונה, הפנימיות, שהמחשבה תהיה תאורה, שהרעיונות יהיו קדושים, שהמעשים והפעולות יהיו כולם נקיים מכל רבב ומכל כתם של חטא. שאילו ידומה בגופו ולא בפעולות, הרי הוא מחזיב הצורה. יאמרו עליו צורה נאה ומעשים כהורים. זה כזב, יש לו צורה חיצונית, אבל פנימית לו, וגם מעשיו כהורים. שהרי עיקר הצלם והדמות העליון הן פעולותיו. הגאון פירש, בזה אתה קדוש ושמך קדוש. אומר, אתה קדוש זה הקדוש ברוך הוא עצמו. ושמך זה פעולותיך. כי השם נקרא על שם הפעולות שלו. מה שאנחנו מידת הדין, מידת הרחמים, מידת החסד, מידת הגבורה. זה וזה, זה פעולותיו שהחשב. אם ירצה השם כשניכנס לזה, נסביר עוד קצת בעומק. בינתיים רק נקרא מעט, רק ברפרוף קל, שהרי עיקר הצלם והדמות העליון הם פעולותיו. ומה יועיל לו היותו בצורה עליונה, דמות תבנית עבריו? מה יועיל עם עבריו וגופו דומים לצורה העליונה, ובפעולות לא ידמה לכונו, וכך ראוי שידמה לפעולות הכתר, שהן 13 מידות של רחמים עליונות, ורמוזות בסוד הפסוקים מאל כמוך, נושא עוון ועבר הפשע אשר את נחלתו. לא יחזיק לעד הפוגע עבץ חסד, הוא ישוב ורחמנו, כבוש עוונותינו זה של מצולות ים, כל אחת אותם, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם, שאין נשמעת על עבודנו חדר, אם כן ראוי, שתימצאנה בו 13 מידות אלו. רחום, חנון, רחפיים, חסד צריך להיות באדם. ועכשיו נפרש אותן הפעולו 13, שראוי שתהיה נבוא הראשון מאל כמוך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עכשיו, בעזרת השם, זה בסוף, נדבר בסוף. עכשיו שיתלו ידיים, נתנו, בסדר, לאכול ולשתות זה סעודת מצווה. תהילות לאל 3 פעמים למדנו מסיעה ישרים. ביחד, לימוד של ביחד זה דבר נפלא. עכשיו למדנו פרק של חובת הלבבות, ועכשיו הנה התחלנו, תומר דבורה, ואני מודה לשם, אמר לי בניר ביהודה שיחיה, שמע שדיברתי בבית שרוצים אותו מדבורה, אמר לי, זה פרשת השבוע, בהפטרה, בתשר דבורה, שם כתוב, תומר דבורה, ישבה תחת עץ התמר. אז הנה מצא לנו רמז, רבי יהודה השיחי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אולי אחר כך נגיד דברי תורה קצת, ונעשה קדיש. מוריי ורבותיי, קהל קדוש, זכות לנו.